שלום חברים יקרים, ברוכים השבים לערוץ היוטיוב שלי עוד פעם אחת מההתחלה. אני זיו בראונר, אני לא יועץ השקעות ולא יועץ פיננסי, אני לא פה ללמד אתכם איך להשקיע את הכסף שלכם, אני כן פה ללמד אתכם על העולם הזה שנקרא קריפטו. ואם כבר התחלתי לדבר על מה אני לא עושה, אז בוא נמשיך. אני לא עושה שום קורסים בנושא קריפטו, אני לא עושה שום וובינרים בנושא הקריפטו, אני לא מזמין אתכם לזום בנושא הקריפטו, אני לא מזמין אתכם לערב קפה ומאפה בתשלום חלקי או בחינם בנושא קריפטו. אני לא פה ללמד אתכם איך להשקיע כסף, אני לא פה לקחת מכם כסף. אני פתחתי את הערוץ יוטיוב הזה מעבר לרצון שלי ללמד טיפה על עולם הקריפטו. ראיתי שזה ערוץ שחסר בעולם הקריפטו הישראלי. יש המון ערוצי יוטיוב שמלמדים אתכם על עולם הקריפטו, מלמדים אתכם איך להשקיע בעולם הקריפטו. מה שאין ערוצי יוטיוב שמלמדים אתכם לקבל קריפטו בחינם. אני אספר לכם סיפור. ביום ראשון האחרון ביקרתי בכספומט קריפטו. כספומט קריפטו הוא כמו סניף בנק קטן של ביטקוין, שבו אתה יכול לקנות ביטקוין תמורה למזומן, או יכול למכור את הביטקוין שלך בתמורה למזומן, בדיוק כמו חנויות זהב למיניהם. אז ביקרתי, רציתי סתם לראות את השירות שהם נותנים, מה הם עושים, וזה באמת אחלה שירות, וזה משהו שלא סיפרתי לכם בערוץ פה, בדרכים של לצאת מקריפטו ולהיכנס לקריפטו. אז בנוסף לבנקים ובורסות, קיים באמת הערוץ הזה של כספומט קריפטו, שאתה יכול לגשת לשם, למכור את הקריפטו שלך או לקנות קריפטו במקומות האלה. וסתם התעניינתי אם הם מכירים באמת את הערוצים האלה, את האפליקציות האלה שדרכם אפשר לקבל קריפטו בחינם. והפתיע אותי שאנשים שעובדים בקריפטו לא מכירים את זה. בן אדם שעובד בכספומט לא יודע שהוא יכול לקבל ביטקוין בחינם לטלפון שלו על בסיס יומי, והוא יודע מה הערך של ביטקוין, הוא סוחר בזה כל יום. אז קודם כל, מעבר לזה שניירתי והתקנתי להם את האפליקציות, אז זה בעצם מהות הערוץ הזה. אני רוצה ללמד את האנשים שכן מבינים שהם רוצים להיכנס לעולם הקריפטו, ולא, הם לא רוצים כרגע להשקיע סכומים של כסף כדי להיכנס לעולם הקריפטו. אני פה כדי ללמד אתכם איך לקבל קריפטו בחינם. אני חושב שזה שירות שווה ומגניב, ומי שיבוא ויגיד לי, זיו, זה נשמע טיפה כמו פירמידה. אתה נותן לנו קריפטו בחינם? אז קודם כל, פירמידה לא עובדת ככה. פירמידה, מישהו למטה צריך לשלם כדי שהפירמידה תחזיק מעמד. מישהו צריך לשלם כסף כדי שהפירמידה תחזיק מעמד. אז לא רק שאתם לא משלמים לי כסף, אתם מקבלים כסף בחינם דרך האפליקציות שאני מראה לכם פה. ותכף אני אראה לכם עוד אפליקציה חדשה, ויראה לכם בדיוק איך זה עובד, איך אתם מרוויחים כסף בחינם. האפליקציה שאני אראה לכם היום קוראים לה אמבר פאנד. היא קוראת קריפטו דרך הפלאפון שלכם. היא נותנת בערך בבייסליין שלה, זאת אומרת במינימום 2 סטושי בשעה, אבל אפשר להגדיל את הסכום הזה מהר מאוד. תכף נפתח אותה, אני אשים כמובן בכישורים בהערות איך אפשר להוריד אותה, וכמובן ריפרל דרכי. אני אשמח מאוד אם תשתמשו בריפרל האלו כדי להוריד את האפליקציה. יאללה, בואו נפעיל את האפליקציה ונראה על מה מדובר. אז פתחתי את האפליקציה שלנו, כמו שאמרתי, את אפליקציית אמבר פאנד. אין בו שום דבר מתוחכם כמו שאתם רואים, הוא פותח לכם עמוד לבן, אתם רואים פה את הטיימר אצלי, במקום זה אצלכם יהיה פה שורה ירוקה שתבקש מכם להתחיל לקרות. ברגע שאתם מתחילים, הוא קורא ל-24 שעות, אחרי 24 שעות הוא נעצר, ואתם עוד פעם צריכים לפתוח את האפליקציה וללחוץ על הכפתור. זהו, אין מעבר לזה שום דבר מתוחכם שצריך לעשות באפליקציה הזאת. היא פסיבית לחלוטין, היא יושבת לכם בטלפון, היא קוראת לכם כסף, ואתם לא צריכים לעשות כלום חוץ מפעם ב-24 שעות להיכנס אליה וללחוץ על הכפתור. יש בו עוד כל מיני פיצ'רים כמו בכל שאר האפליקציות שהראיתי לכם, שאפשר לשחק משחקים וטורנירים ולהרוויח יותר כסף, אבל מי שמעוניין להרוויח כסף באופן פסיבי, זו שיטה נפלאה, ואפשר להרוויח איתה כסף באופן פסיבי. עכשיו אמרתי לכם שבבייסליין אתה מרוויח 2 סטושי בשעה,
אבל בעצם כל בן אדם שאתם תצרפו אליכם, ייתן לכם עוד סטושי אחד פר שעה. זאת אומרת שמספיק שהבאתם שתי אנשים, את אשתך או את הבת זוג שלך או שלך, ואתם כבר מרוויחים יותר, שתי אנשים אתם כבר מרוויחים 100% יותר, ואם אתם מגיעים ל8 אנשים שצירפתם, אתם מרוויחים משהו כמו $0.25 ליום, שמבחינתי זה 25% מההכנסות הפסיביות שאתם צריכים. אני תמיד מכוון לאזור $1 ביום הכנסה פסיבית, אז רק האפליקציה הזאת, אם אתה מביא באזור 8 אנשים, כבר יכולה לעשות לך את רוב ההכנסות שאתה צריך. כמו שאמרתי, אין פה גבול. אם תביא 100 אנשים, תרוויח 100 סטושי בשעה, שזה אומר שאתה בקלות גם יכול להגיע $100 בחודש. מי מכם שיש לו קהל אנשים כזה, מגניב. לי עדיין אין, אני אשמח מאוד שאתם תהיו האנשים האלה עבורי, ואני בעזרתכם יוכל באמת להרוויח את הסכומים האלה. אז כמו שאמרתי, נכנסים פעם ביום, לוחצים על הכפתור, והוא עושה את כל שאר העבודה. אם אתם רוצים להזמין אנשים, אתם לוחצים על invite, אתם יכולים לשלוח את הלינק דרך וואטסאפ, אתם יכולים לשלוח את הלינק במייל, איך שאתם רוצים. זה הכי פשוט והכי קל בעולם. אין יותר קל ופסיבי מהאפליקציה הזאת. אני כן אשים פה באיזשהו סימן קריאה שאתם תבואו להוציא את הכסף. קודם כל הוא דורש שיהיה לכם מינימום של 10,000 סטושי, שאנחנו מדברים על משהו באזור $10, והוא, אם נלחץ על withdraw, הוא גם יראה לכם בונוס סאץ ו-withdrawable סאץ. הוא יבוא ויגיד לכם שאתם צריכים קצת לשחק באפליקציה לפני שהוא נותן לכם להעביר את הכסף מבונוס ל-withdrawable, זאת אומרת כסף שאתם יכולים למשוך. לא כזה מורכב, יש פה באמת משחקים כמו להטיל מטבע, שאתה מאמר על 25 סטושי ו-50-50 או שקיבלת או שאיבדת 25 סטושי. זה קצת מטומטם, אבל אתה משחק קצת משחקים והוא נותן לך למשוך את הכסף. אז זה סימן קריאה פה באזור, אבל שוב, זה לא אמור למנוע ממכם להרוויח כסף על בסיס יומי. אני גם בסוף אציין שאם הבאתם 10 אנשים ואתם מרוויחים כבר 10 סטושי בשעה, נניח והאנשים שצירפת, לא יודע, זה אשתך, זה הילדים, זה חמתך, בסוף הם קוראים איתך. זאת אומרת, אם אשתך מרוויחה ביטקוין במקביל אליך, מגניב. זה עדיין כסף שלכם. אז רק מציין את זה פה, זה לא שרק הם מרוויחים, זה גם אתה מרוויח אם אתה נותן למשפחה באמת לעזור לך פה. זהו חברים, זו האפליקציה שרציתי להראות לכם היום, באמת אפליקציית אמבר פאנד, אפליקציה פסיבית וקלה לשים בפלאפון שלכם, בטאבלט שלכם, איפה שנוח לכם, והיא מרוויחה עבורכם כסף באופן פסיבי, לא רק סתם כסף, היא מרוויחה ביטקוין. עוד פעם, לא מדברים על איזשהו מטבעות אלטרנטיביים שאף אחד לא מכיר, היא מרוויחה ביטקוין, שזה נפלא ומצוין. וכמו שאמרתי, ככל שאתם מצרפים יותר אנשים, אתם יכולים להרוויח יותר כסף. אני מקווה שתיכנסו דרך הלינק שלי ותורידו אותה. אני אשים בלינקים עוד רשימה של אפליקציות פסיביות ששמתי בעבר, כמו GetGrass, כמו Pwnapps, שתוכלו להוריד. שוב, כמו שאמרתי, זה אפליקציות פסיביות שאתה פשוט מתקין אותן. אם ספציפית באמבר אתה צריך ללחוץ פעם ביום, באחרות אפילו את זה לא צריך לעשות, פשוט מתקין, נותן להם לעבוד ברקע והן מייצרות עבורך כסף. אז חברים, נתראה בסרטון הבא ויאללה ביי.